שלום וברכה לכולם. אני מפנה פה שתי דקות מהזמן שלי כדי להקליט לכם את הסרטון הבא, ממש מתוך קווי הלחימה בעוטף עזה. כבר 3 ימים שאנחנו מנהלים פה קרבות עזים נגד מחבלים ארורים שבאים לפגוע בתושבי ישראל. אנחנו מכים בהם שוק על ירך וכבר הרגנו עשרות מהם. אנחנו רוצים לומר לכל האויבים שלנו באשר הם, העם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. ידענו מלחמות רבות ואויבים רבים לאורך ההיסטוריה, ותמיד ידנו הייתה אל העליונה. אנחנו בטוחים בהשם יתברך שייתן לנו את הכוח, את העוז ואת העוצמה להכריע כל אויב באשר הוא. ולכם עם ישראל, מסר קטן וחשוב. ברגעים האלה, מה שמחזק אותנו כאן בלחימה בחזית, זה לדעת שאתם מאוחדים מאחורינו, שאתם בוחרים בעין טובה איש כלפי רעהו. אנחנו סומכים עליכם בעניין הזה. תודה לכם, אני אפגש בעזרת השם בימים שקטים וטובים יותר לעם ישראל.